אוקיי, בנות, שימו לב, יש לנו פה גומי, כל אחת עובדת שהגומי נמצא בין שתי כפות הרגליים שלה, רגליים בפיסוק של רוחב אגן, אפשר ידיים ישרות לפנים, ואז תראו מה אתן עושות. פעם רגל שמאל נשלחת מאחורי רגל ימין, חזרה לאותה נקודה, פעם ימין מאחורי שמאל וחזרה, יופי. פעם לשמאל, פעם לימין. מעולה. ומאוד. אפשר גם לחייך. מצוין. עכשיו שימו לב, אתן עומדות בצד ימין של הגומייה, כל אחת. רגל ימין נשארת קרובה אל הגומייה, רגל שמאל לאחור. אותו דבר בהקפצות, פעם לימין, פעם לשמאל, מעל הגומייה, תראו לי. פעם לימין, פעם לשמאל, יופי. תנסו כמה שפחות לגעת בגומייה. פעם ימינה, פעם שמאלה. עוד, פעם ימין, פעם שמאל. אחד אחרון, ימין, שמאל, מעולה. עכשיו, בנות, אתן עומדות בעמידה על 4, עדיין הגומייה מונחת בין כפות הרגליים, הידיים מונחות מלפנים על הרצפה, תרדו לעמידת 4, יופי. הדגש פה שכפות הרגליים קרובות כמה שיותר אל הרגליים, כפות עוד טיפה, כפות הרגליים כפופות, וכמו שעשינו בתרגיל הראשון, פעם רגל שמאל נשלחת בקרוס אל הימין, חזרה למרכז, פעם ימין אל השמאל, קדימה. פעם ימין אל שמאל, פעם שמאל אל הימין. אפילו עוד יעלה תקרבו את כפות רגליים אלייך. עוד לפנים, יופי. מצוין, פעם לימין, פעם לשמאל. פעם לימין, פעם לשמאל. עוד פעמיים. פעם לימין, פעם לשמאל, אלופות מנוחה. להתרומם, לשחרר את שורשי כפות הידיים. מעולה בנות. עכשיו, אחרי שעשינו פעם ימין, פעם שמאל, פעם תנטרו, פעם רגל ימין, פעם לשמאל. עם ניטורים קלים הקפצות של הרגליים, מוכנות? כפות ידיים מונחות, בצדדים כפות רגליים קרובות אל הידיים, ויצאנו. פעם לימין לקרוס, פעם בשמאל עם הקפצות. פעם לימין, פעם לקרוס. יופי, אלופות. מצוין, עוד 3. בזהירות אחת על השנייה. מצוין, עוד 2. מעולה נוח. אחד אחרון. בנות, עכשיו אתן מנסות להגדיל כמה שיותר זמן להישאר עם הרגליים באוויר. הרגל האחורית היא רגל הענפה, ואני מנסה להניף אותה כמה שיותר גבוה למעלה. ואז מנטרת עם הרגל השנייה. מוכנות? ידיים מונחות, רגל בקרוס, כפות רגליים קרובות טיפה יותר לידיים, ויצאנו ענפות כמה שיותר גבוהות. יופי, כמה שיותר גבוה. הרגל שאתם כפופות איתה, תנסו כמה שיותר להקיץ אותה למעלה. מצוין, עוד טיפה, עוד גבוה, יופי. מעולה, עוד טיפה. תנסו אפילו טיפה לאשר את הרגליים. בכל הקפצה, לשמור את הרגליים כמה שיותר ארוכות ישרות. נועה, תביא את הכפות רגליים עוד טיפה קדימה, כיוון כפות הידיים. עכשיו, תנסי. יופי, עוד תנסי, עוד נופה, יופי, מצוין, נועה. מעולה, יאללה, זאת הכי, לשחרר את כפות הידיים, בנות. אוקיי, בנות, בשלב הבא מה שאתם עושות, אותו דבר, עם ניתוק של הידיים. איך זה מתבצע? אנחנו בעמידת קרוס, בכל פעם ניתקנו קטן, גב נשאר מעט כפוף, התרוממנו פעם אל הימין, פעם אל השמאל, אוקיי? גם פה ננסו לשמור, לא לגעת בגומייה. אז כפות ידיים קרובות אל הידיים, קרוס ברגליים, ימין מאחורי שמאל או שמאל מימין, יצאנו. עם ניתוקה של הידיים, יופי. פעם לימין, פעם לשמאל. תיזהרו אחת מהשנייה, עכשיו תהיו מסונכרנות. ולנתק, יופי. יפה, נועה. תנסו גם פה להרים את הרגליים כמה שיותר גבוה למעלה, תנופה מהרגל הכפופה. ולנתק עלות. מצוין, חזרה אחת אחרונה. מנוחה, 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 זהו. בנות, השלב הבא שלנו, אתם עומדות ששתי הרגליים נצמות אחת אל השנייה, הגומייה נמצאת מולכם, בואו נעשה את זה ביחד. ידיים ישרות אל התקרה, ועכשיו אנחנו רוצות לראות, לבצע עמידת קריאה. פעם רגל ימין נשלחת לפנים, הידיים ישרות ארוכות, חזרנו וחזרה לאחור, פעם רגל שמאל, חזרה, פעם ימין, פעם שמאל. עכשיו 3 לימין, 1, סליחה, לשמאל, 2, 3, ו3 לימין, 1, 2, אתה מוכרחה עם הרגל, לא נורא, 3, מעולה, לא נורא. עכשיו אתם אומרות לי, מה הרגל החזקה שלכם? מה הרגשתם יותר נוח?
אני הרגשתי יותר נוח בשמאל ושמאל. השתיכם שמאליות. מהם אנחנו עוברים את השלב הבא. והשלב הבא, שימו לב, אנחנו נהיה על הברכיים כולכם, על ברכיים. הישיבה מנותק באוויר. עכשיו אנחנו נפגשת עם שמאליות, אז אנחנו בגלגלון מניחות בשלב הראשון, עושות עמידת קריאה, כמו שעשינו קודם עם רגל שמאל, ואז מניחות פעם את יד שמאל על הגומי, פעם את יד ימין, שהידיים פונות לשמאל ומתרוממות בחזרה מעלה. שתי ידיים מרובות ישרות. שוב פעם ירידה, שמאל, ימין, ידיים מקבילות, חזר. פעם אחת אחרונה, שמאל, ימין, חזרה עלייה, מעולה. בנות, בשלב האחרון אנחנו נבצע גלגלון. כמה דגשים. כשאנחנו עושים גלגלון, אנחנו נבצעות תנועה של 180 מעלות. זאת אומרת, אם אנחנו עושים עמידת קריאה לפנים, המבט הוא לכיוון המצלמה, וכשאנחנו מסיימות, אנחנו נהיה עם הגב אל המצלמה, מבט לכיוון הצמחייה. אוקיי? איך זה יתבצע? רגל ימין לפנים תהיה בקריאה, רגל שמאל לאחור, גטו מלהדגים. אנחנו מניחות פעם את עם שמאליות, נכון? פעם את יד שמאל, פעם את יד ימין, ואז רגל ימין מונפת, שמאל מונפת, ומבט לכיוון הצמחייה. בואו נתרגל את זה, לא חייב הנפה גדולה, אפשר גם הנפה קטנה של הרגליים. אוקיי? אז תעמדו פנים לכיוון המצלמה, תדמיינו לכם איזשהו קו דמיוני, יש לך פה קו מעולה, תנסי לחשוב פה גם מפה קודם נתחיל את הקריאה. רגל שמאל שחת לפנים, ידיים עולות למעלה, ואז אנחנו קודם כל את כף יד שמאל, כף יד ימין, ואז רגל מונפת, שמאל מונפת, מבט לכיוון הצמחייה. יופי, שוב פעם. בואו נעשה שוב פעם, עכשיו מבט שוב פעם לכיוון הצד שני. הנפה, יופי, עלייה. וכשאתם מסיימות, תנסו לשבור את הידיים ישרות למעלה. יאללה, נצא לדרך. רגל שמאל, שמאל, יד שמאל, יד ימין, רגל שמאל, רגל ימין, ידיים למעלה. יופי, עוד פעמיים כאלה. מצוין. עכשיו תנסו לשבור את הרגליים ישרות ארוכות. מכניסות חזק את השריר, בצד. זה השלב האחרון, ביצוע מלא של הגלגלון. תנסו לשמור את הרגליים כמה שיותר ישרות. פוינט ברגליים, מתחילים מבט אל המצלמה, מסיימים מבט אל הצמחייה. מוכנות? בואו נעשה ביחד. ידיים ישרות למעלה, יופי. רגל שמאל בא לפנים, ויצאנו. אל הגלגלון.